ערב טוב לכל מאזיני וצופי סיואל. השבוע אנחנו בפרשת אמור, השבוע של בייס איור, הפרשה שבה במצוות ספירת העומר, והיום נלמד שיחה מעניינת של הרבי על הפרשה הזאת. פסוק אומר, ויומר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יתאמה בעמיו, שאסור לכהנים להתאמה למת. מדגיש רש"י, אמור אל הכהנים, כתוב בפסוק הזה לשון כפולה, אמור ואמרת, זה מיותר. מה לומדים מזה? להזהיר גדולים על הקטנים. כלומר, שהכהנים זה דבר חידוש, לולא הפסוק הייתי אומר, מה אכפת לי, הוא לא בר חיובה, אז אני לא אחראי עליו. אומרת התורה, לא, אתה צריך לדאוג שהוא לא יתאמה, לא לתת לו דבר טומאה של מת שהוא יתאמה. עדיין היה אפשר לחשוב שזה עיקרון שנמצא רק באיסור טומאת כהנים, ולא בכל התורה כולה. מובא בגמרא שהעיקרון הזה מופיע בתורה בעוד שני פעמים, עוד שני מקומות, חוץ מטומאת כהנים. אחד באיסור אכילת דם, והשני באיסור אכילת שרצים. בואו נראה מה עם הפסוקים. בשרצים אומרת התורה, לא תאכלום כי שקץ הם. חז"ל דורשים את המילה המיוחדת, תאכלום עם וו מם בסוף, כאילו היה כתוב, לא תאכילום, שלא תאכילו גם את הקטנים, להזהיר גדולים על הקטנים, שלא לתת להם לאכול דם. הפעם השלישית זה כתוב, בשרצים, לא לתת להם לאכול שרצים. והפעם השלישית כתוב באיסור דם, כל נפש מכם לא תאכל דם. לא כתוב לא תאכלו דם, כל נפש מכם, כולל קטנים. אז בשלושה מקומות התורה אמרה ייתור בפסוקים, ללמדנו את העיקרון שהגדולים מוזהרים למנוע את הקטנים מאיסורים. ועדיין היה יכול מישהו לחשוב שזה נוהג רק בשלושת המקומות הללו. זאת אומרת הגמרא שמהשלישייה הזאת אנו למדים לכל איסורי התורה, שגם שם להזהיר גדולים על הקטנים בכל לאו שבתורה, הגדולים אחראים למנוע את הקטנים שלא לתת להם לעבור איסור. אולי צריך קצת להסביר איך לומדים את זה, אבל זה כתוב רק במקומות הללו. אחד מהמידות שהתורה נדרשת בהם נקראת בניין אב. כלומר, אם התורה מגלה לנו במצווה מסוימת או בעבירה מסוימת איזה פרט של דין, אז היא לא צריכה לחזור על הפרט הזה בכל מצווה מחדש. היא אומרת את זה פעם אחת, ומאחר וכל המצוות הן מצוות השם, אז אני לומד מזה שאם גילתה התורה במקום אחד להזהיר גדולים על הקטנים, אז נלמד את זה על כל התורה כולה. אלא אם כן, יש סיבה הגיונית, חומרה מסוימת,
שיש במצווה הזאת, ואז מישהו יכול לטעון, רגע, אתה לא יכול ללמוד מזה על כל התורה. פה דווקא אמרה התורה להזהיר גדולים על הקטנים, בגלל שהאיסור הזה הוא מיוחד, הוא חמור, הוא לא דומה לשאר איסורי התורה. אז פה גם מסתבר שלא יכולים ללמוד את הדין של להזהיר גדולים על הקטנים, רק מאחד משלושת המקומות האלה. כי יהיה לנו מה לומר שאולי זה רק בזה. במקרה כזה יש מושג שנקרא בניין אב משני כתובים, ולפעמים גם משלושה כתובים. אז בואו נראה איך זה עובד. אומרת הגמרא ביבמות, משרצים לבד, לא יכולנו ללמוד לכל התורה כולה. למה? כי יש בשרצים חומרה מיוחדת שאין באיסורים אחרים. כל איסורי המאכל בתורה יש להם שיעור כזית, או אם זה משקה אז רביעית. ואילו בשרצים איסורן במשהו. לא צריך כזית בשביל להתחייב בשרצים. יש בזה אמנם במפרשים מה הכוונה איסורם במשהו, כי ברש"י אומר שאיסורם כעדשה. אז זה לא משהו, זה קצת יותר. ואילו התוספות אומרים שבגלל ששרצים יש מצב שהוא גם שרץ פצפון, כמו נמלה, הוא בריאה שלמה, אז הוא אסור גם אם אין בו כזית. אבל המאירי אומר שם ביבמות שהוא לא דגדג בין משהו כנקודה או משהו כעדשה, העיקר שזה לא כזית, אז קוראים לזה במשהו. אז מאחר וזה לא דורש כזית, ובכל זאת הוא חייב על שרצים, אז הייתי אומר, שרצים בגלל החומרה המיוחדת שבהם, לכן גם התורה הזהירה שהקטנים גם למנוע אותם. אבל דם למשל, שאסור רק ברביעית, אז הוא כמו שאר איסורי התורה הנוזליים שהם ברביעית, אז אי אפשר ללמוד מזה, מדבר שאיסור במשהו, אז לכן צריכים את דם. כי דם אינו אסור במשהו, רק ברביעית. אז נלמד משם. אומרת הגמרא, משם גם אינני יכול ללמוד. כי בדם יש חומרה אחרת. דם, איסור קרת, איסור חמור מאוד. לא כל הלאווים שבתורה עונשם קרת. אז יכולתי לומר, מדם אני יכול ללמוד על איסורים אחרים שגם הם בקרת, אבל אני לא יכול ללמוד על כל איסורי התורה, יש לאווים שאין בהם קרת. אז אולי נעשה קואליציה בין שרצים פלוס דם, כשכל אחד מנטרל את השני. אם תגיד שזה בגלל קרת, אז יש לך שרצים שזה לא קרת. אם תגיד שזה בגלל איסורן במשהו, אז הנה יש לך דם שאין איסור במשהו, ומזה נלמד על כל המצוות של התורה. אומרת הגמרא שם ביבמות, גם אם נחבר את שני הכתובים, בצד השווה שבהם, יש להם גם חומרה מיוחדת שאי אפשר ללמוד על כל המצוות של התורה. מה? גם דם וגם שרצים, איסורם שווה בכל. זאת אומרת, כל היהודים ללא הבדל נאסרים בדם ובשרצים. אתה לא יכול ללמוד מזה על מצוות של כהנים, שהם אנשים מיוחדים במינם. ואז המצוות של הכהנים לא שוות בכל. לא כל היהודים למשל אסור להם להתאמה למתים, רק כהנים. אז זה חלש יותר. אז אולי רק אותם מצוות שאיסורן שווה בכל, הן חמורות, ושם נאמר להזהיר גדולים על הקטנים. אבל איסורים כאלה שלא שווים בכל, רק בכהנים, אולי לא.
אז לכן צריכים גם לכתוב את העיקרון הזה גם בכהנים, שנדע שלמרות שאיסורם לא שווה בכל, אז בכל זאת להזהיר גדולים על הקטנים. רק רגע, אז אם ככה יבוא מישהו ויאמר, אז תיקח רק את כהנים, שהם חלשים יותר, שאיסורם לא שווה בכל, ובכל זאת מזהירים גדולים על הקטנים, קל וחומר באותם מצוות שאיסורם כן שווה בכל, בוודאי שצריך להזהיר גדולים על הקטנים. ואתה אומר, לא, אם הייתי כותב רק כהנים, הייתי אומר שהמצוות של כהנים חמורות יותר, לא קלות יותר. למה? כי כהנים, האדם הכהן, יש בו חומרה, ריבה הכתוב בהם מצוות יתרות. זה אדם מיוחד. קדושתו היא מיוחדת, והראיה שיש לו מצוות שהשם ציווה אותו, שהוא לא ציווה לכל יהודי. אז אולי רק במצוות של כהנים, שהם קדושים וריבה הכתוב בהם מצוות יתרות, אולי רק שם להזהיר גדולים על הקטנים. ולכן אין לנו ברירה, אומרת הגמרא, רק לעשות קואליציה משלושת האיסורים, גם דם, גם שרצים וגם כהנים. וכל אחד מנטרל את השני, ואז משלושתם אני יכול ללמוד על כל האיסורים שבתורה. כי אם תאמר לי שרק דם בגלל שהוא קראת, אומר לך, הנה, יש לך שרצים שאינם בקראת. אם תאמר שרק כאלה שאיסורם במשהו, הנה יש לך דם שאין איסורו במשהו. אם תגיד שזה רק מצוות כאלה ששווה בכל, הנה כהנים שלא שווה בכל. ולכן אני יכול מכאן ללמוד על כל התורה כולה, את העיקרון החשוב שהמבוגרים יש להם אחריות על החינוך של הקטנים, למנוע מהם, שלא לתת להם לעבור על איסורים, למרות שהם לא ברי חיוב. עד כאן זה הסיפור מהגמרא. בא רבי ושואל קושיה מאוד מעניינת. מדוע הייתה צריכה התורה לבזבז שני פסוקים, גם דם וגם שרצים, בנוסף לטומאת כהנים? הרי בזה שאתה בוחר מין איסור כזה שהוא חריג, או בגלל שהוא קראת, או בגלל שהוא במשהו, אז אתה צריך עוד איסור לנטרל אותו. הרבי מציע, אפשר לעשות יותר פשוט. תיקח מצוות של כהנים שהם קבוצה מיוחדת, ריבה הכתוב בהם מצוות יתרות. ותיקח מצד שני עוד איסור לאו, לא דם, לא שרצים, איסור פשוט, שאין בו חומרה של משהו, אין בו חומרה של קראת, סתם לאו כמו אכילת נבלה. זה לאו, אבל אין בו קראת, והוא לא אסור במשהו, אז הוא יהיה כולל את כל המצוות של הלא כהנים. אבל אם יבוא אחד ויגיד, זה רק איסורן שווה בכל, מה עם כהנים? אז תיתן כהנים פלוס עוד איסור לאו סתמי, בלי שום חומרה חריגה. בשביל מה היית צריך לקחת? דם ושרצים שכל אחד מהם יש לו חומרה שאין במצוות אחרות. ואז הצטרכת לשלושה פסוקים. מספיק שניים. כך שואל הרבי. בתשובה, הרבי עובר להיבט עמוק יותר של העניינים. לא רק על פי הניגלה. לא רק על פי הפלפול של הפסוקים ומידות שהתורה נדרשת בהם, משהו יותר בפנימיות התורה. רבי רוצה לטעון שזה שהתורה בחרה דווקא בדם כי הוא אסור במשהו, סליחה, שיש בו עונש כרת,
דווקא בשרצים שאיסורם במשהו, דווקא בכהנים שריבה בהם הכתוב מצוות יתרות, ודווקא שני מצוות מתוכם שאיסורם שווה בכל, ארבעת המושגים הללו, המכנה המשותף שלהם, הוא הטעם, למה אמרה התורה להזהיר גדולים על הקטנים? כי ברגע הראשון זה לא הגיוני להזהיר גדולים על הקטנים. מדוע? כדי שאחד יהיה אחראי למעשיו של השני, כמו הריבות, אז צריך שיהיה איזה קשר ביניהם, איזה שייכות. נכון, כל עם ישראל שייכים זה לזה, אבל בתנאי שהם כולם ברי חיוב. אז לא משנה אם זה רב גדול או עגלון פשוט, המשותף בינינו שכולנו ריחה בתורה ומצוות, אז מילא אני צריך לדאוג, לפני עיוור לא תיתן מכשול גם ברוחניות, לדאוג שהיהודי השני לא יעשה עבירה. אבל איזה קשר יש, איזה שייכות יש בין בר דעת גדול לבין ילד שאינו בר חיוב, הוא בכלל לא בחיוב של המצוות. יותר מזה, אם מישהו יחשוב שאולי העיקרון הזה נובע מעיקרון של חינוך. בחינוך יש שני תנאים. תנאי אחד שהוא הגיע לחינוך, בן 5, בן 6, ילד בן 2, עדיין אין עליו מצוות חינוך. דבר שני, חינוך, ההורים חייבים לחנך. אני לא אמור לחנך את הילדים של כל השכונה. הם לא באחריותי. בעניין של להזהיר גדולים על הקטנים, זה גם קטנים כאלה שלא הגיעו לחינוך. וגם קטנים כאלה שהגדולים הם לא ההורים שלהם. ובכל זאת, הם מוזרים לא לתת להם איסורים לקטנים. למה? מה הקשר? והתשובה על פי העומק העניינים היא שהדבר שמקשר בין היהודי הגדול, בר דעת, בר חיובה, לבין תינוק יהודי בן יומו, זה עצם נקודת היהדות שיש בשניהם. משווה. במילים אחרות, התינוק הוא פחות למדן, הוא פחות בר דעת, אבל הוא לא פחות יהודי מהגאון הצדיק הגדול ביותר. שניהם יהודים במידה שווה ממש. אפשר להביא לזה דוגמה, הרבי מביא דוגמה מהחיים הביולוגיים. המושג חיים. יש הרבה אנשים חיים. יש הבדלים ביניהם. יש תינוק בן יומו. יש עוג מלך הבשן. ההבדל ביניהם הוא רק בהתפשטות החיות. זאת אומרת, כמה חוכמה יש בו, כמה כוח יש בו, כמה הוא צריך לאכול. אבל הצד השווה שבהם הוא, שניהם חיים, גם באותו גוף, חוץ מההבדל בין גוף קטן וגוף גדול, ששניהם חיים. באותו גוף עצמו, ישנו הראש של האורגניזם, ישנו הרגל, ישנה הציפורן שברגל, שהחיות שלה כל כך מצומצמת, שמתבטאת רק בצמיחה, אפילו לא כואב שגוזרים את זה. אבל אז ההבדל הוא רק ברמת התפקוד. יש הבדל עצום בין המוח, בין הרגל, בין העקב, בין הציפורת. כמעט שלא מורגש שם חיות. אבל אם נדבר על המושג חי ולא מת,
אז אין הבדל בין המוח ונעקב שברגל. הוא לא מתפקד כמו לב, לא מתפקד כמו אוזן, אבל הוא חי. תן שם דקירה, אתה מרגיש. אם הוא לא היה חי, הוא היה נמק. אז זאת אומרת, העקב והמוח, מבחינת עצם נקודת החיות, אין הבדל ביניהם. כמו שאין הבדל בין חיות של אדם גדול, לא רק גדול פיזית, גם גדול רוחנית, צדיק, גאון גדול, ותינוק בן יומו, בעצם נקודת החיות, אין הבדל. וזה בא לידי ביטוי ממש בהלכה, זה לא רק עניין הומני, מוסרי. בואו נראה מה כתוב בהלכה, במקרה של פיקוח נפש. בחושן משפט בשולחן ארוך, סימן תף חף ה', כתוב שם לגבי מעוברת, שהיא מקשה לילד, והיא מסוכנת. העובר מסכן את חייה. מותר לחתוך את העובר במאה, מותר לרופא להתערב, ולהרוג את העובר במאה. למה? כי הוא כמו רודף אחריה. אם מישהו רודף אחר חברו להורגו, מותר לי לנטרל את הרודף. וכאן יש הלכה מעניינת. כל זה כשהוא בבטן. אפילו שכבר עברו 9 חודשים, הוא אוטוטוט יוצא, אבל הוא עוד לא יצא, אז הוא מין גורם כזה שמסכן את האמא. אז אני חייב לסלק את הגורם שלא יסכן את האמא. מה היא אומרת הלכה? אם הוציא ראשו, תינוק בן רגע, רק הוציא ראשו, אז הוא כבר נקרא חי, אין נוגעים בו, אבל הוא מסכן את האמא, אין דוחים נפש מפני נפש. אז רואים שאפילו תינוק בן רגע, יש עליו עניין של פיקוח נפש, בדיוק כמו שיש על האמא הגדולה, שיש לה כמה ילדים בבית. בעצם החיות אין הבדל. אז מאחר וראינו שהמקור לשייכות בין היהודי הבוגר בר חיוב במצוות לבין תינוק, אפילו שאינו בר מצווה וגם לא בנו הביולוגי, הוא לא אבא שלו, אבל הוא צריך לדאוג ליידישקייט שלו. למה? כי הוא יהודי, הנקודת היהדות שבו לא קשורה במידת הגיל שלו, במידת החוכמה שלו, במידת הצדקות שלו. הוא יהודי ואתה יהודי. לזה קוראים בחסידות נקודה עצמית, שאין לה התפשטות, זה העצם עצמו. עכשיו הרב מסביר בצורה נפלאה איך המושגים האלה, איסור במשהו, ועונש קרת, וזה שאיסורן שווה בכל, וזה שריבה כתוב בהם מצוות יתרות, כל המושגים האלה, המכנה משותף שלהם הוא העצמיות, הנקודה העצמית. רק מה? בהיבטים שונים. בואו נראה. המושג איסורן במשהו מראה שהקליפה, הטומאה שישנה באיסור הזה, היא טומאה עצמותית, היא נקודה. היא לא צריכה נפח מסוים בשביל להיות טמא. יש את זה גם דוגמאות גשמיות, יש לפעמים רעלים כאלה, שאם אתה לוקח טיפה זה לא יעשה לך כלום. אם אתה לוקח 2 cc זה יכול להשפיע עליך. אבל רק נגיעה לא יעשה שום דבר. ישנם לפעמים דברים שמזיקים בנקודה קטנה. זה הרס הרסני לכל הגוף. ברגע שאני רואה שאיסור לא דורש שיהיה לו כזית, לא צריך שיעור, משהו ממנו אסור, זאת אומרת שכאן באיסור הזה,
הקליפה היא בעצם עצמותה, לא בנפח ובגודל שלה, כמה קליפה יש פה. זה עצם הנקודה של התומה. בנושא של עונש קראת, כאן מתבטא העצם בפגם שזה עושה בעובר העבירה. זאת אומרת, ידוע לכל בר ברב, שבעבירות יש כל מיני עבירות. יש עבירות שרק מלכות, יש עבירות שמחייבים קורבן, יש עבירות של הכפרה שלהם מעונש מוות, 4 מיטות בדין, אבל יש עבירות שעונשם קראת. המושג קראת, יש לו שתי משמעויות. משמעות פיזית שהיום היא לא קיימת. בימי בית המקדש, קראת היה מת לפני גיל 60. הייתה בידי שמיים, ערירי. היום, מסביר אדמור הזקן באיגרת התשובה, אין את זה. הסיבה היא כי היום הנפש שנחרטה, יש לה צינור עוקף. היום הגוף מקבל חיות לא ישירות מהנשמה, אלא מהנפש הבהמית. אז כאילו לא מפריע לו שהקבל של הנשמה נותק. אבל ברוחניות זה גם היום. זאת אומרת, קראת פירושו שהנפש נחרטת משורשה. אדמור הזקן אומר פעם, זה כמו ברוחניות אילו היו קורטים למישהו את הראש. אם מישהו פגעו לו באצבע, אז הוא חסר אצבע. הוציאו לו עין, אז הוא עיוור בעין אחת, אבל הוא חי. קרטו לו את הראש, אמרנו. קראת, אותיות כתר. זה נוגע עד הכוחות המקיפים. מנתק את הנשמה משורשה. זאת אומרת, בשאר החטאים, הפגם נמדד, פגם קטן, פגם גדול, אבל זה רק פגם. פה זה קראת. זאת אומרת שהפגם הוא עצמותי, אין לו מידה. או שאתה חי או שאתה מת, ברוחניות. אחר כך יש עוד היבט, איסורם שווה בכל. אם ישנם מצוות כאלה, שכולם חייבים בזה, ולא יוצא מן הכלל, זה מראה שפה, במצוות האלה, זה הקשר העצמותי בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. זה קשר שלא משנה לו מי אתה. אם אתה איש או אישה, אם אתה חכם או פחות חכם, צדיק או רשע, כהן או איש זר לכהונה, סתם ישראל, כל אחד חייב בנו, איסורן שווה בכל. אז מבחינה מסוימת זה מראה על החיוניות ההכרחית שלה, אי אפשר לוותר עליה. זה לא משנה מי המצווה, עד כמה הוא קשור לקדוש ברוך הוא. היהודי הכי פשוט והיהודי הכי גדול, הכהן או ישראל, כולם חייבים בזה. מעניין, כאן מקום להעיר, יש דבר דומה לזה. לפעמים דנים על מצווה אחת, מי דוחה את המצווה השנייה. אם יש שתי מצוות עשה, מי יותר חשובה, מי פחות חשובה. אז יש מושג כזה, תדיר, ושאינו תדיר, תדיר קודם. תדיר הפירוש זה דבר שכל הזמן חייבים בו. לא רק בשבת, לא רק בימים מסוימים. כל יום, יום יומית, כל דבר חייבים בו. ויש מצוות שהן חד פעמיות, שופר, לולב, סוכה. מעניין, אז בתפיסה השטחית, העממית,
אז דווקא אותן מצוות שהן אורחות, אורח, זה לא המצוות שאדם דש בעקבה, מוידעני אומרים כל יום, אבל זה מצווה שבאה פעם בשנה, הוא, כולם מתרגשים, לולב, שופר, יום כיפור. אבל מעניין שבתפיסה היהודית, התדיר דוחה את העינו תדיר. למה? עצם זה שהוא תדיר מראה שאי אפשר בלעדיו. חמצן אתה נושם תדיר. גלידה, לפעמים לקובץ שבס אוכלים, זה לא מאכל הכרחי. דבר שכולם חייבים, וכל הזמן סימן שזה נוגע לעצם הציווי. אז מצוות כאלה שמסמלות את העצמיות של הקשר בין המצווה למצווה, אז לא משנה מי הוא המצווה, איסורן שווה בכל. זה שוב נקודה של עצמיות. הדבר האחרון זה דווקא היבט בקיצוניות ההפוכה. אצל כהנים ריבה בהם הכתוב מצוות יתרות. מעניין, הוא לא אומר ציווה להם, אלא ריבה בהם. וכאן הריבוי זה לא רק ריבוי בכמה מצוות יתרות. ביהדות ריבוי אמיתי זה אינסוף. כמו שאומרים גם ביהודים אחרים שאינם כהנים, יש ביטוי, הרבה להם תורה ומצוות. הרבה 613 בסך הכל, אבל זה הרבה ואיכות. רחבה מצוותך מאוד. מצוותך, רחבה עד אינסוף. כתוב על אברהם אבינו, וארב את זרעו, ואתן לו את יצחק. זה נקרא להרבות את זרעו, שנתן לו בן יוכיד. היצחק הזה הוא הרבה באיכות. אז האיכות של הכהנים גורמת שיהיה להם, העצמיות הקדושה שבהם היא בגילוי, יותר מה שבאחרים. אז תשאלו, אז איך אפשר ללמוד את זה על כל המצוות של התורה? כי בשאר מצוות התורה יש גם את העניין הזה בהיעלם, זה לא בגלוי. אלה המצוות המייצגות ולמדות שבכל שאר המצוות יש גם את אותה נקודה, אבל בהיעלם. אז אבא נסכם. מלבד ההיבט של ריבה בהם מצוות יתרות, שזה האיכות של האדם, הוא כהן, הוא קדוש, יש גם את שווה בכל, זה העצמיות של המצווה, שלא משנה מי הוא. יש את עצמיות הפגם, שזה הקראת, שזה לא פגם כזית או כביצה, זה פגם בעצם. למשל, אם נרצה לתת דוגמה מהחיים המדעיים, דבר מאוד מעניין. אחד הדברים שהיום מטילים אימה על העולם, זה הפחד מפצצה גרעינית. יש הרבה פצצות בעולם. מה מיוחד בפצצה הגרעינית? כדי להשמיד עיר כמו נגסאקי ביחד עם הירושימה, אילו היו צריכים לקחת חומר נפץ רגיל, TNT, היו צריכים משהו של 50 טון פצצה כדי לגרום לאפקט כזה. אטום, בלי להיכנס עכשיו לכל התיאוריה, האטום הוא הנקודה הכי גרעינית שיש בחומר. אתה מחלק אותו, מחלק אותו, מגיע לנקודה שהיא בלתי מתחלקת. זה עצם עצמיות החומר. כשאותו מבקעים, משתחררת אנרגיה כזו אדירה שיכולה להרוס את העולם. מה, אבל זה... הפצצה שהוטלה על הירושימה הייתה בגודל של כדורגל. תראה מה שהיא עשתה.
כי באטום לא משנה כמה קילו TNT יש שם, הנקודה. אז ככה יש גם כן עבירה שהפגם שלה הוא אטומי, זה עצם הקרד, זה עצם הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אותו דבר ההיבט של איסור רואי במשהו, שבאיסור הזה אפילו משהו שאין לו משקל, אין לו מידה, אין לו נפח, הגרעין הכי קטן שלו הוא אסור. אז מילא הצד השווה שבהם, הוא, עכשיו אני מבין למה התורה השתמשה, היא הייתה יכולה באמת ללמוד את זה מבחינת הנגלה, רק משתי מצוות, אחד של כהנים, ואחד מצוות איסור בישראל שאין לו חומרה חריגה, סתם לאו פרווה כזה, היה מספיק. מהלאו הפשוט הייתי לומד על כל הלאווים, חוץ מכהנים, מהכהנים הייתי לומד שגם כהנים. זהו. בכוונה היא לקחה מצוות כאלה שבהם יש את ההיבט הזה, שהם קשורים לעצמיות. אם זה עצמיות הציווי, או עצמיות הפגם, או עצמיות התומעה, וזה מרמז שלמה התורה אמרה להזהיר גדולים על הקטנים, בגלל שבשניהם יש אותה עצמיות, הוא יהודי ואתה יהודי. לא משנה הגאונות שלו, והדתיות שלו, והחוכמה שלו, איך שהוא נולד, יש לו נפש אלוקית, לא פחות מהגאון הכי גדול בישראל. שוב, השאלה היא, עד הרבה, אז יבוא מישהו יגיד, אז רק במצוות האלה, שפה מתבטא הנקודה העצמותית, שם להזהיר גדולים על הקטנים, למה כל המצוות? מסתבר שאילו מגלים, אבל זה כל העניין של בניין אב. למה קוראים לזה בניין אב? התורה אמרה לך במצווה אחת, שהיא אב לכל שאר המצוות הן תולדות שלה. והתולדות דומות לאב. רק באב רואים את זה בגדול. בתולדות לא רואים עדיין את כל התכונות של האב, אבל יש בהם. וכשהוא יגדל אתה תראה. אז על דרך זה אומרים, למרות שמבחינה חיצונית, לא כל העבירות עונש כרת, לא כל העבירות אסורות במשהו, לא כל העבירות איסורם שווה בכל, אבל באות שלושת העבירות האלה, שעשינו מהם קואליציה, בנייניו משלושה, צד השווה שבהם, הוא מוכיח שבכל התורה, בכל המצוות, בהיעלם, שם זה לא בגלוי, לא רואים את זה מעשית, אבל בהיעלם, יש שם גם את העניין הזה של הנקודה העצמית. איפה רואים את זה? בקבלת עול של הקדוש ברוך הוא, אין שום הבדל בין נטילת ידיים, שהיא מדרבנן, לבין יום כיפור. למרות שפה זה אפילו לא מלכות, וביום כיפור זה קרת, אבל מבחינת המצווה, המלך, זה אותו מלך. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. דרך אגב, הרעיון הזה הוא השורש של ההסבר שבתניה, למה בכל עבירה קלה, אם אדם מתבונן בזה, אז בכל עבירה, אם אתה מסתכל על הנפח של העבירה, אז אתה עושה דירוגים. העבירה הזאת היא לא כל כך נורא, עד שהיא תהיה כזית. אבל או שאין לה עונש גדול כל כך. אבל אם אתה מסתכל על העצמיות, יש פה הקדוש ברוך הוא, והוא ציווה, ויש רצונו. אתה עברת על רצונו, מה זה משנה במה? רצון קטן, רצון גדול. ולכן כתוב, והווה רץ למצווה קלה כבחמורה. מעניין. אם התנא היה אומר, אין מצווה קלה וחמורה, כל המצוות אותו דבר, הייתי מבין. התנא בעצמו אומר שזאת קלה וזאת חמורה. איך אתה דורש ממני שאני ארוץ? לרוץ זה גם מראה על העצם שלי רץ, לא אני
צועד בניחותה, אני רץ עם כל התוקף. אז המצווה שהיא קראת, אני רץ, או מצווה שהיא בקושי דרבנן, יש לי לרוץ, אז לא עשיתי אותה. וגם קטן, לא נורא. אבל ברגע שאתה מבין שכל המצוות, יש בהם את הנקודה העצמותית, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו. מה זה משנה הצד הגלוי, הנפח של המצווה, הגודל של העונש, מי חייב, מתי חייב, העיקר זה הציווי. ולכן באמת, אם פוגעים בעצם הקשר של הקדוש ברוך הוא, אומר אדמור הזקן, זה כמו עבודה זרה ממש. שוב, בניגלה, עובד עבודה זרה חייב מיטה. מי שמדבר לשון הרע לא חייב מיטה. בעונש יש הבדל. ואדמור הזקן מסביר את זה, למה בעונש יש הבדל ובמהות אין הבדל. כל מי שלמד תניא יודע שמפרק י"ח, אדמור הזקן מדבר גישה חדשה. כל עבירה קטנה ממש כמו עבודה זרה. ועל עבודה זרה הרי תמסור את נפשך בוודאות. אז איך אתה עובר אפילו עבירה קטנה? אז הוא בעצמו שואל, איך אתה יכול להשוות? הרי יש דברים שאין עליהם בכלל עונש, כמו מצוות עשה. יש כאלה שהם רק לאו, יש חטאת, מיתת בית דין, כרת. איך אתה משווה את כולם? והתשובה הוא אומר בעצמו, ההבדל בין העונשים זה לפי הנפח של הפגם, כמה המצווה הזאת פוגמת. אבל בעצם הסירוב לקדוש ברוך הוא, וזה אין הבדל, זה נתק. פעם חשבתי משל יפה להמחיש את זה. דוגמה, יש היום תקופת המחשבים, אדם עובד על מחשב על, מאוד יקר. פתאום הוא בא לעבוד עליו, המחשב מת. לא זז, פשוט לא עובד. וואו, זה מפחיד. יכולות להיות שתי סיבות. סיבה אחת, כל ההארד דיסק הלך. הדיסק הקשיח של המחשב העל הזה יכול לעלות מאות ואלפים של דולרים. הלך. זה נזק עצום. לפעמים אבל יכול להיות שזה סתם ג'וק קטן, רכיב אלקטרוני ששווה 5 אגורות, ושמה נשרף, אתה מחליף אותו, עכשיו עובד. עכשיו בוא נעשה שיקול. אם אתה בודק כמה נזק קרה מהתקלה הזאת, אז יש הבדל, פה קרה נזק של מאות אלפי דולרים, ופה קרה של כמה אגורות. אבל אם אתה מדבר, אני צריך עכשיו לעשות עבודה, מחשב מת, מנותק. מה אכפת לי ממה הוא מנותק? בפגם של מאות ואלפים? הוא לא עובד. הוא בנתק. Disconnection. אז שלושת האיסורים האלה שמהם אנחנו לומדים על כל התורה, הם אומרים שלא רק האב, יש כאן שלושת אבות, מין קואליציה של... עניין אב משלושה כתובים, כן? אז לא רק שהשלושה האלה יש בהם את הנקודה העצמית, אלא הם מלמדים על תולדותיהם, על כל שאר המצוות, שגם בהם יש את הנקודה העצמית של רצינו של הקדוש ברוך הוא. עד כאן ההסבר על פי הניגלר. עכשיו הרבי מסיים את השיחה, שעל פי זה יובן גם המושג שחכמים משתמשים בו, להזהיר גדולים על הקטנים. למה היא אומרת להזהיר? הייתה יכולה להגיד, לאסור על הקטנים, לחנך את הקטנים, להזהיר, זה אפילו עלול להטעות מי שלא מתמצא ב... סוגיה התלמודית, אם אתה מזהיר, אזהרה פירושו שמי שעובר על האזהרה הוא חייב. אז זה יכול להטעות שחובה על הגדולים להזהיר את הקטנים ולאסור עליהם לאכול איסורים. זה לא נכון.
לא חל עליהם איסור. על הקטנים לא חל אזהרה. אני מזהיר את הגדולים שיהיו אחראים על הקטנים. למה אתה אומר להזהיר דווקא? הם רק צריכים לדאוג לא לתת להם בפועל איסורים. זה מה שמחויבים הגדולים. אבל לא שלקטנים יש איזו אזהרה פה. אז למה אתה קורא לזה להזהיר גדולים על הקטנים? מהרבי, בשפת החסידות אפשר לומר שזה רומז למושג זוהר. מה זאת אומרת? גדולים וקטנים זה מושג יחסי. גם היום בימינו יש ביטוי כזה על רבנים שאומרים הם מהגדולים, גדולי ישראל. יש גדול יותר קטן, יש ראש ישיבה יותר גדול מהבחורי ישיבה, יש רשקה בהג, מורון, גדול, גדול הדור. זה גדול אבל יחסית. אבל הם לא זוהרים. זה גדולה של כמות ביחס לקטן. מתי הגדולים מקבלים גדולה זוהרת? זה כאשר הם דואגים לקטנים. כי כאשר הגדולים מתעסקים ומעניין אותם ומרגישים מחויבות לקטנים, אז מתגלה בהם שמה העיקר של יהודי? לא הנפח, לא הכמות, לא הלמדנות, עצם נקודת הנשמה. אז זה כבר נהיה משהו זוהר. אז אם הגדולים אחראים על הקטנים, זה מזהיר את הגדולים שהם הופכים להיות גדולים זוהרים, לא סתם. יש דבר דומה לזה שחסל דורשים על הפסוק, גדול הוויה ומהולל מאוד בעיר אלוקינו הר קודשו. אומרים חסל, אי מתי הוא גדול? כשהוא בעיר אלוקינו. מעניין. גדול הוויה, הוויה זה בלי גבול. אלוקינו זה האלוקות שמצומצמת בטבע, שם אלוקים. אז למה הוא צריך להיות בעיר אלוקינו כדי להיות גדול? הוויה, עצם זה שהוא אין סוף בלי גבול, הוא כבר גדול. מה נכון? אבל מתי הוויה מגיע לשיא גדולתו? לא סתם הוויה, גדול הוויה, כשהוא בעיר אלוקינו, כשהוא יורד ומתגלה גם בצמצום. אז שהרב הגדול והגאון הגדול הוא גדול, זה יחסית גדול. אבל לקטנים הוא לא, אין לו עסק איתם. יש אחרים שיטפלו בהם. הוא לא מוטרד מילדי גן, שגם הם יהיה להם חינוך חרדי. לדאוג שגם יהודי שההורים שלו לא שומרים מצוות, שגם הם ידעו להגיד שמה ישראל. זה לא מטריד אותו. בשביל זה שכל מיני ארגונים וזה, אבל הוא מונח ב... הוא גדול ביחס לבחורי ישיבה שהם לידו קטנים. אבל כאשר הגדול לוקח על עצמו את האחריות לקטנים, והוא דואג ומתעסק ואכפת לו שהקטנים שאפילו לא בגיל חינוך, יהיה להם יידישקייט, זאת אומרת שמתגלה בו הנקודה העצמית של הנשמה, היחידה שבנפש, שבזה אין הבדל בכלל בין הגאון הכי גדול לתינוק הכי קטן. דוגמה לזה יש גם בפרקי אבות שאנחנו אומרים עכשיו. הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה. מה פירוש הווה זהיר? מה שאתם חושבים? תיזהר לקרוא את זה בזמן, תיזהר לקרוא את המילים במדויק. קרישמה או תפילה, יש להם זמן, צריך להיות זהיר. אבל הרבי תמיד מדגיש, מה שכתוב בפרקי אבות, זה מילי דחסידותא. שם לא כתוב שצריך לברך על
מים שאתה שותה, זה פשיטה, זה לא מילד החסידות, זה הלכה. להתפלל בזמן ולקרוא קריאת שמע בזמן, זה קריאת שמע דאורייתא. שור בך ובקומך. מה זה קשור לפרקי אבות? אבל אם נפרש זהיר הפירוש שאתה קורא קריאת שמע, שתהיה זוהר, שאתה מתפלל שיצא ממך זוהר. זול סלייכטן בקריאת שמע ותפילה. זה משיגים על ידי שהגדולים מתעסקים בקטנים. קטנים בכל מיני מובנים. קטנים ביידישקייט, כשאתה יוצא למבצעים, פוגש יהודים שלא יודעים א' ב', ואתה מניח להם תפילין. מה לי ולהם? סיניש פינינזרה. אבל אם אתה מבין שהם כן פינינזרה, אז גם אתה, לא רק שאתה אלף לגבי עשר, אתה בלי גבול. אתה מבין שהיד, דרך אגב, ייד ביידיש, ייד, זה כמו האות יוד. האות יוד, אמר רב לוי יצחק, אבא של הרבי שלנו, אמר פעם שלמה ליהודי קוראים ייד, דווקא. האות יוד, אתה שם רק את הדיו, נקודה, זה יוד. פחות מזה, אין כלום. יותר מזה, זה וו. אז ייד פירושו, ששום יהודי הוא לא פחות מיהודי, ואף יהודי, מוישה רבינו, הוא לא יותר מיהודי. הוא יותר למדן, יותר נביא, אבל הוא לא יותר יהודי. ברגע שהגדול דואג לקטנים, זוהר בו הנקודת היהדות שבו. זה מחבר אותנו לפרשה שבפרשתנו מדובר על ספירת העומר, שזה מזכיר לנו את ל"ג בעומר ההולך וקרב. זה שיטת הזוהר של רשב"י. זה מעניין שההילולה של רשב"י זה בל"ג בעומר. ל"ג ראשי תיבות להזיר גדולים. ובעומר, אחד הדברים המיוחדים שיש בעומר, אומר הרבי באחת שיחותיו, גם את העניין הזה של נקודה. הרי בעומר יש כל מיני סוגי ימים. הם לא שווים כל יום ויום בעומר. חלק מימי העומר הם ימי פסח. שביעי של פסח. חלק מימי העומר הם ראשי חודשים. חלק הם שבתות. ויש לנו גם ל"ג בעומר, הילולה דרשב"י. אבל כמה שווה כל יום כזה? כולם שווים אחד. לא פחות מאחד, לא יותר מאחד. כי זאת הנקודה של העצם. זה נבדל שבס, ראש חודש, יום רביעי רגיל, שביעי של פסח. אותה נקודה, היד איז היד. וזה קשור לרבי עקיבא. כן? שרבי שמעון בר יוחאי היה מתלמידיו, שהוא טבע כלל גדול בתורה. למה זה כלל גדול בתורה? כי הכלל הזה אומר שכל יהודי הוא שווה, ואהבת לרעך כמוך. וזה אומרים גם לצדיק שהוא אדמור גדול ונשמה גבוהה, ריחה הוא יהודי פושט, כמוך. זה לא רק הוורט שמעשית, מה שלך יש, תן גם לו. תסתכל עליו שהוא כמוך. זה יכול להיות רק מתוך נקודת היהדות. לכן נהגו כבוד זה בזה, ואם לא נוהגים כבוד זה בזה, רואים התוצאות שיוצאים. אז נלמד מזה שהשיטה שהרבי לימד אותנו, שהגדולים ברוחניות צריכים לדאוג לקטנים ברוחניות, וגם לקטנים כפשוטו, שאפילו ילדים מגיל גן, שיהיה להם חינוך של יראת שמיים, חינוך אמיתי, ואז אם אתה מתעסק בזה, אז זה עושה אותך לזוהר וגדול. יש לו אמר שזאת הסיבה גם למה עושים
בל"ג בעומר מדורה בהילולה של רשב"י. היו הרבה תנאים וצדיקים בהילולה שלהם, אפילו מוישה רבינו לא עושים בהילולה שלו הדלקה. אז אפשר להגיד בדרך צחות, שרשב"י היה הרבי הכי מדליק, אז לכן עושים אצלו הדלקה. כי הוא הביא לידי זה שכל יהודי יהיה זהיר בקריאת שמע, וזהיר בתפילה, ויהיה זוהר עד שהזוהר שלו יעבור מהגדולים אל הקטנים, ולידי זה, בהי חיבור הדלך שהוא ספר הזוהר, ייפקון בישראל מגלותה ברחמים בקרוב ממש יד.